בואו, בואו, שבו רגע. טוב, נילי, אז כמו שסיכמנו, את מוציאה עכשיו את כל הקלטות מהארכיון ומעבירה אותם לאביד 2. אני רוצה רשימה מסודרת בכתב יד של כל סרט שני שנערך ביחידה שמתחיל באות נון. ואחרי שתסיימי, תחזירי את כל הקלטות אחרי שהעברת את כולן אחורה, ואני רוצה שתסדרי אותן אחד בטא, אחד דיווי. אחד בטא, אחד דיווי. יש? לא, באמת, אתה לא חושב ש... נילי, מה, את רוצה לפתוח את זה עכשיו לדיון? אה, נילי, נו, מה, את רוצה לסרף פקודה? טוב, נילי, נכון. נו, מה? אוקיי, אוקיי, בסדר, בסדר, אוקיי. אסור לרוץ במסדרון. מה זה? 8:30, מה, אתם עוד ישנים פה? איזה אנשים אתם? יאללה, כולם לקום, קפל מזרונים, באתם לעבוד או באתם לישון? איזה אנשים אתם? אתם שמים לב, אחרי זה אני מקבל צעקות, למה לא ככה, למה זה לא ככה? הנה, אתם רואים, אחרי זה אתם בוכים, אין כוסות, אין צלחות, אין ככה, אין ככה. כולם לקום, לעוף מהאולפן, יאללה. וואי, בלייקה, בא לך אייס קפה? לא, אבל אני אבוא איתך. איזה את רוצה? נראה לי ג'ו? שלום, מה תרצו? אני רוצה אייס קפה, כן, נראה לי, כן. לשבת או לקחת? לשבת, לקחת, לקחת. מה השם? לא, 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 בעצם, בעצם. בסדר, מה השם? לי. איך? וזלי? אוי, שיט, שיט. נועם, שיט, מה הוא רוצה? הלו? הלו, נילי, איפה את? אני למטה. למה? תחזרי, תחזרי ליחידה. צריך להכין בקל עריכה מחודש, כולל סיכומי רבעון 2000-2005, ולהגיש 15 עותקים לי ולדינור ולגיגי. וגם לטל שוב, מחר על הבוקר. אבל נועם, אני בדרך הביתה. לא ישנתי כבר 4 לילות רצוף, ועוד יש לי את הרבצר על הראש, ואני הולכת לחתונה עם עמוס. טוב, טוב, תביא לי את בללייקה. כן, נועם. בללייקה, תגידי לנילי שהיא צריכה להכין פקל עריכה מחודש, כולל סיכומי רבעון 2000-2005. בללייקה! בואי רגע, בואי, בואי, אני צריך להגיד לך משהו. בואי רגע. תקשיבי, יש לך תורנות לילה היום. מה? אני? למה אני? נו, מה אני יכול לעשות? קושיקרו היה צריך לעשות תורנות לילה. תעשי את זה וזהו, יאללה, נו, אין לי כוח להתווכח. בסדר, בסדר, אני אחליף אותו. או, את רואה, זה לא כזו בעיה. סבבה, באת לקראתי פעם אחת. ועוד משהו קטן, יש לך גם מטבח מחר. הוא עושה מגשפיץ הזה! מה קרה? תקרה לי עם תורנות לילה, ומחר מטבח על הבוקר, אוף! שטיות, אני אחליף אותך בתורנות. באמת? כן, התכוונתי להישאר במלא. יש לי סיכומי דיון לעשות, וגם ככה הם יחיים. וואי, תודה, תרש. מי שלא צריך להיות כאן, שיצא. טל, באתי רק לשאול אותך. אז אתה מחליף את אינבל, כן? כן. אז אתה תורן לילה? ללייקה, מה אתה עושה? הדוברת החליטה שהיא רוצה תיקונים בפיקומן. אוי, הוא לא השתחרר כבר? וואי, ללייקה, תודה שנשארת אותי. בכיף. וואי, ללייקה, משגע אותי הפקר הזה. צריכה הפסקה. אולי נראה איזה סרט. וואי, סרט. אבל איזה? אני יודעת. פאקיס את אמצ'רס. כן, וואי, איזה סרט טוב. איזה אחלה במאי. אני הולכת להביא.
קרה משהו מוזר בארכיון. מה? לא יודעת, עפו שם קלטות. איזה רגע, כל הצעירים האלה. נראה לי זאת המפלצת מארכיון. איזה מפלצת? על מה את מדברת? פעם טאנה סיפרה לי על זה, שיש מפלצת בארכיון שמתעוררת לחיים בלילה. תראי. טוב, טוב. בואי נראה את הסרט. נילי עושה בלגן בארכיון, וקושי, וואי, קושי. אני לא יודעת איפה הוא. בלייקה ודני בצד חדשים, אז אי אפשר לבקש מהם, ואתה כל הזמן בא אליי. וואי, זה היה מוזר. אני אומרת לך, יש לזה קשר למפלצת. בסדר, אני הולכת לחמם את האוכל של שבצק. נילי! מה קרה? נעלם לי הסנדוויץ'! הוא היה טוב בטוסטר! אני אומרת לך, ללייקה, יש בו מפלצת! סוף סוף, נילי. אני הולכת לשטוף ידיים. עכשיו את מאמנה לי שיש מפלצת? נילי, אני מפחדת. גם אני ללייקה. אולי אני אלך להביא נשק מהארון נשקים? רק ליתר ביטחון. טוב, תיזהרי. שהדוברת ביקשה למלחמה, בללייקה הוא נורא, הוא פשוט נורא. איבלת אותי מפגרת!